אז אני התחלתי עם השיר הזה, כי רבקה זוהר חזרה לבית אמה, גם אני חזרת לבית אמי, אבל לא לכפר. אני חוזרת לעיר שקראו לה פעם פריז של המזרח התיכון, במדינה שקראו לה שווייץ של המזרח התיכון, וזו הייתה ביירות. נולדתי בביירות באמצע המאה שעברה. בבית המנהלת באה, ילדה אותי, ואבי יצא כולו שמח, שאלו אותו החברים מה קרה? הוא אומר, אשתי ילדה, בטח בן. לא, דווקא בת, הייתי בת שנייה. עכשיו בקהילה היהודית בלבנון, לבת הראשונה קוראים לפי סבתא מצד אמא, אבא. לבת השנייה לפי סבתא מצד אמא. עכשיו שתי הסבתות שלי קראו רחל. אז לאחותי קראו רחל, ואבא שלי היה יכל לקרוא לי את השם שהוא רוצה, אז הוא אהב מאוד את ריטה היוורד, אז הוא קרא לי על שם ריטה היוורד, אז השם שלי הוא שם של כוכבת, במקרה. טוב. אני אשיר כרגע בלבנון, שכתב והלחין עבורי דני רובס. מלבנון בנולדתי זרח היום, אז כילדה הכרתי כל מקום, מחלונות הבתים ריח תבשילים, הנשים והפנים. מלבנון בנולדתי היו שירים, שרה אותם והם בי נשארים. כמה עבר מאז, כמה השתנה, זה לבנון בזיכרון. איך כל הרחובות היו שטופים באור, בין כל הצבעים אפשר היה לבחור, ואני ילדה קטנה צמאה לחיות, רק רציתי אור. כמה לבנון שלי הייתה יפה, אבל כרחוב שילדותי הפך אבק שרפה, ועכשיו בעיר שלי קשה לגדול, אז בדמיוני זוכרת את הכל. כמה עברתי מאז דרך השנים, טוב ורע, גם שמש גם עננים, והאישה שאני מביטה לאחור, עיניי פקוחות, רוצה לזכור. שטופים באור, בין כל הצבעים אפשר היה לבחור, ואני ילדה קטנה צמאה לחיות, רק רציתי אור. כמה לבנון שלי
קשה לגדול, אז בדמיוני